הספרייה שלנו, פה יש לנו את התלמוד הבבלי, פה יש לנו את המשנה התורה לרמב״ם, זה ספר שכתב הרב שך. אני לא זוכר, אבל אפשר לראות פה. זה הצורה של האותיות. וספרות שהיא לא ספרות קודש, אתם קוראים לפעמים? מה זאת אומרת? נגיד את ביאליק, אתה מכיר? לא. לא מכיר את ביאליק. יש לכם מחשב בבית? כן. ובאינטרנט אתה מחפש לפעמים? לא. כי אני יודע שלעתם של גדולי ישראל לא נוחה מזה. אבא שלך ואני, בני עם אחד? כן. כולם עמדנו בהר סיני לקבל את התורה. אני לא עמדתי בהר סיני. לא יודע, הנשמה שלך, הנשמות של כולנו עומדו שם. אני לא מאמין במציאותה של נשמה. בסדר, בוא נעים שעל זה אנחנו, יש בינינו מחלוקת. כן. אז למה אנחנו עם אחד? ששתינו נולדנו, שתינו צאצאים של אברהם אבינו, זה אתה מאמין? לא. לא? זה נקרא אוכל יהודי, יש ביטוי אוכל יהודי? זה אוכל יהודי. איך אתה דמיין עם אברהם מורה מיני מזונות? אני רואה. כן, נו. דסי, זה נהדר. תגיד, בעוד פחות מ-20 שנה לפי דעת הדמוגרפים, בבתי הספר הישראלים יהיו יותר חרדים וערבים מאשר ציונים חילונים. איזה מדינה זאת תהיה, תגיד? אתה תוכל לחיות בה? אתה, שתהיה עם קבוצת הרוב, לומר, עם המיעוט הגדול. אני אוכל לחיות בה. אני גם חושב שאנחנו כבני אדם... מי יכלכל אותך? מי יגן עליך? אני חושב שיש דאגות שלאו דווקא תמיד הן צריכות להטריד אותנו. יש לי נכד בן 15-16, עוד שנתיים שלוש הולך לצבא. הוא יגן על ילדיך. אני לא רוצה. אני לא רוצה. אני היום כבר מגן על... עליו היום. בסוף היתרון הייחודי שלי, של הקהילה החרדית, היא העובדה שאנחנו נושא על הפיד שלא קבע במשך אלפי שנים. אנחנו סיבת הקיום. ארי, בוא רגע. מי אלה? זה אלמור מגור, זה אלמור מוויזניץ. אלמור מוויזניץ? זה ארי אשיב. כן. זה רבי דוד אבו חסירה. כן. זה אלמור מסתנר. הם הגיבורים שלך? אתה היית רוצה להיות כמותם? אבל הם אנשים זקנים, אתה רוצה להידמות להם, תראה. כל החיים שלהם יושבים על ספר תלמוד. חיים איומים. לא היית רוצה להיות, נגיד, הכי חזק? אלוף העולם באגרוף, נניח. הכדורגלן הכי טוב בליגה הלאומית. תקבל בגן עדן משהו אם תהיה אלוף הכוחות בעולם? מה תרוויח בזה? תחושה של כוח, של ניצחון. על הדבר הזה אתה מרגיש הנאה פה. לא, אתה לא תרגיש שזה ענה בעולם הבא. כשאני לומד תורה, ענה אני מרגיש בעולם הזה. בעולם הבא גם כן. ירון, שים לב, אתה תקרא לזה אולי שטיפת מוח. אני אומר לך שזה התשובה לך מדינג'אד. זה חוסן לאומי. משהו שטעים עכשיו, אבל לא סוחר, הוא אומר לך. אני רוצה משהו שטוב לי גם כאן וגם שם. עכשיו אתה אומר, השאלה אם יש שם. חכה ונראה. תראה, אני קרוב לזה יותר ממך. אני אציק לך, אם אני צודק, אני אעשה לך את המוות. צמא לך נפשי, כמה... אם אנחנו עם אחד, עבר משותף, הווי חיים וכיסופים משותפים. בכל אמות המידה האלה, אברהם ואשתו, דסי, לא עומדים. אנחנו לא בני עם אחד, כלומר, אני לא עומד. מבחינות אחרות, מה שנקרא אצל הוריי רפור, הרגשות האנושיים, רציתי לחבק אותו, אותו ואת ילדיו והכל. בקיצור, אני מבולבל למדי.